שלום, שמי שלומי פיניה, אני עובד בחברת אביב AMCG, מנהל את תחום הלין במולטילוק. היום מתקיים סיור במולטילוק כחלק מאירוע שבו התכנסה כל קהילת הלין. בסיור חשפנו וסקרנו את כל שרשרת הערך במערכי הייצור וההספקה. האורחים שלנו שסיירו במפעל נחשפו ליישומי לין מגוונים ולהטמעה רבת שנים של מולטילוג בתרבות הלין. יכולים לראות פה דוגמה לאותו ניהול ויזואלי שאני דיבר עליו במצגת. נקרא את זה בלוח TPM, Total Productive Maintenance של תחזוקה. מה שירוק זה אומר שזה כבר בוצע, ומה שאדום זה אומר שזה טרם בוצע. באמצעות ניהול ויזואלי מתוחכם במערך הרכבות של חניות ומסכים שמציגים נתונים באונליין ובצורה מהימנה, ניתן להבין באיזה מצב נמצא החומר או באיזה מצב נמצאת כל עגלה, משמע כל הזמנת לקוח. מה שאתם רואים פה זה מחסן שמתחזק את כלי שיבוב אוטומטי שנכנס לפני מספר שנים ועשה מהפכה בתחום של ניהול כלי השיבוב. יצא לנו חיסכון אדיר, גם בעצם עובדה שזה מנוהל בקונסיגנציה ואנחנו משלמים רק פר צריכה, וגם בעצם עובדה שזה מנוהל מרכזית ולא מפוזר בכל המפעל. באותן מחלקות היה ניתן לראות יישומים רבים של כלי לין, מבדקי 5S. מדברים על לין ועל 5S. אז זאת אחת המחלקות שתמיד הובילה בתחום של 5S. קשה יהיה להיכנס ולמצוא את המחלקה הזאת לא מסודרת ומאורגנת. מחלקה מאוד יעילה, משהו כמו שני עובדים מפעילים פה סדר גודל של 24 מכונות. אחת המכונות אימא, אחת מהמכונות הגדולות, מכונה מאוד ותיקה, ישנה, אבל עדיין עושה עבודה מצוינת, ובזכות התחזוקה המונעת אנחנו משמרים טוב את המכונות, גם את המכונות הוותיקות. כרגע חקינו קו שעד לפני שנה בערך האזור הזה היה מגרש חנייה. זה בעצם תוספת למבנה שבנינו אותו במיוחד לצרכים של המכונה הכי גדולה שלנו, של המכונות האימא. לקחנו ובעצם העברנו קו טיפול בשפחים מסורתי שמשתמש בכימיקלים, הפכנו אותו לקו שמפריט את המתכות מהמים, ובעצם בתהליך הזה חסכנו בערך 90% מכמות הבוצה שאנחנו מפנים לרמת חובב. שלום לכם, אתם נמצאים במפעל מכונות. אנחנו מפעל שעוסק בתכנון וייצור של מכונות לתעשייה שלנו, לתעשיית המחפכות ומוצרי הנעילה. בכל מקום שתלכו במפעל תראו, אנחנו, הכל שקוף אצלנו, אין אצלנו קירות אטומים. מנהל המפעל פה, יש לו קשר ישיר גם עם מה שקורה בשני הצדדים. בכל מקום שאתם עוברים, תמיד אפשר לראות מה קורה בפנים, אין מה להסתיר. זה גם כדי שנראה מה קורה בפנים, גם הם רואים מה קורה בחוץ. אז למפגש הזה יש חשיבות מאוד מאוד גבוהה מבחינתי. היות והצלחנו להפגיש חברה מאוד מתקדמת, שמיישמת ומטמיעה לין כבר יותר מעשור, מובילים מחברות אחרות שנמצאים בשלב מתקדם יותר ומתקדם פחות ביישום והטמעה של לין.